עכשיו, יש אנשים שמספרים סיפורים במשפטים, בהרבה דיבורים, בהרבה זה, אצל העיראקים הם מאוד חסכנים, הם אפילו מילה לא אומרים, רק הברה. הא! זה איפה היית, למה לא הגעת, מה קרה לך, אני עומד פה שעה, מחכה לך עם עדבוק לבוג'אבק, מה אתה חושב שאני נמצאתי פה, מה אתה חושב שאני כל הזמן מחכה לך פה, ומה הכבוד שלי, ומה עם הכבוד שלי, מה אתה חושב שאני סמרטור? וזה רק בהברה אחת, הא! עכשיו, העיראקי השני שמגיע עדב, גם כן צריך לספר את סיפורו המר, ועושה לו, עכשיו, בה הזה, הוא אומר לו בעצם, החיים שלי בזבל, אשתי הורסת לי את החיים, אני לא יודע מה אני אעשה, הבת שלי יצאה עם אשכנזי, אני נמצא בבית, לא יודע מה אני עושה, ואני בחיי לא חשבתי שאני אהיה אחר, רק אני באמת לא, אני לא, אני בדרך כלל בא בזמן, כי היקים באים בזמן, העיראקים באים שעה קודם, ואני כל כך חשבתי שאני לא אח ואחר, אבל אני מאוד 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 מצטער, מה אני אעשה שאני כזה, אבל ונוצרי, וכל זה בדבר אחד. אז הדיאלוג בינתיים התחיל בהא! והוא עושה לו, הא! עכשיו, הדבר הכי גרוע זה שגם בא אחד שהוא לא מי יודע מה, והוא עושה לו, הא! זה כבר כזה בטונים יותר נמוכים. אז הוא אומר לו, את מה שהוא אומר לו, עושה לו, הא! אז הוא עושה לו, זטפק ועמק וחמד ובוצ'ק ומה שלא יהיה ושתמות ושיהיה לך קבר שלא יראו אותו בשום מקום ואבוי לעלק ועלבוי לשם מי אמר לך לבוא לפה שאני אמרתי לך זה בצל מה אתה חושב שאנחנו לא מכירים מטומטמים שכמוך מטומטם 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 וכל זה רק ב... אפילו לא הברה אז הדיאלוג הוא הולך ככה עכשיו בואו נעשה את זה ביחד אתם תגידו לי, 3-4. עכשיו, איפה אתם? לא, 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 לא לפתוח את הפה. ולא בשתי ידיים, זה בזבוז. יד אחת לא מספיק. עכשיו אני אעשה לכם את זה. הא! לא, לא, לא. הא!